אתה מצלם? זה מצלם, זה מצולם. ליאם, מה העניינים גבר? כאן קובי שמעוני, סבלי מינהל. רציתי להגיד לך שאתה תותח. המון המון מזל טוב על התעודה המוצלחת שלך. שער גבר, תעשה מה שצריך, כמו שצריך, תצליח בעזרת השם בחיים. ואחל לך שאלוהים יפתח את הדלת ויכניס לך צבע לחיים, וירים אותך 2 קילומטר מעל כל היתר, ויהפוך כל יום שלך ליום גדול, אפילו שכולם כאן סרוטים. מה עוד אני יכול לאחל לך, אח שלי? שתמיד תהיה חופשי, תמיד תעשה מה שבא לך, ותמיד תן למוזיקה לדבר. יאללה ביי.